כל רגע היסטורי שדיברנו עליו הוא היה רק הוא לא מוזכר בתוך הספר, בכוונה את הדברים שאתם קוראים לגמרי נטול עוגן היסטורי, לא מוספר מתי הוא היה, לא מוספר מי זה מלכים וכלום מה עם ישראל בכלל, כל ההקשרים היסטוריים בכלל לא מוזכרים כאן. אנחנו פוגשים את יונה הנביא גם את המלכים, אז חיברנו בין התקופות, אבל הספר עצמו בכוונה מוריד את כל הרקע הזה כי זה לא נושא שלו. הנושא שלו זה לא האירוע ההיסטורי של תקופת בית יהוא, אלא הנושא שמתברר, הנושא הוא על זמני, כמו ספר איוב. אפשר לעשות לחפש מתי היה איוב, ויש כמה דעות בחז"ל בדיוק באיזו תקופה, ויש גם כל מיני רמזים פסוקים, מתי בדיוק היה איוב. אבל בכוונה הספר לא מתי הוא היה, למה? כי השאלה של איוב היא שאלה על זמנית. היא נכונה תמיד, צדיק ורענו ורשע וטובו. אז הנושא של הספר הוא נושא על זמני ולכן לא נותנים בו תאריכים ושמות. לכן כמו שעשינו, זו הקדמה שהיא רק דיברה על הרקע ההיסטורי, אבל לא קשור לספר עצמו. הספר עצמו עוסק בענייני תשובה. כל מיני סוגים של תשובה, כל מיני מאפיינים של תשובה, וזה עוד נראה. אז אני רוצה שנקרא שזה הפרק הראשון שעוסק בתפינה. בואו נקרא מהר שוב. ואיזו השם אני אומר, אני רוצה לימור. קום וכן נדבר גדולה, נקרא עליה. כי אתה ראתה בפניי, רק המושא לגבור חרשיש המתנשם, וירד יפו ונמצא מגיע בעל חרשיש, ותן צרה, וירד ולבוא עם נעים חרשיש ובפני השם. השם יתיב רוח גדול על הים, ויפתה הגדול בים, והעונח ישבה להישבר. היו המלאכים ויתקו איש של אלוהיו, ויתיבו את הכלים אשר בונה על ים, הכן מעליהם, ואונה ירד ירדקה מן הפינה, וישכב וירדה. וכם אל הרדה חובר, ולא לנו, מה לך נזם? קום קרא אל אלוהיך, אולי יתעשת אלוהים לנו ולא נובד. אמרו שזהו לקום להפיל הגורלות לידם שני הרעה הזאת, לנו, להפילו גורלות לכל הגורל לבינם. ואמר אליו, ראו אליו, אגיד לנו לנו ולבשר למי הרעה הזאת לנו, מה מלאכתך ומה אם תבוא ומה ארצך ואם את זה עם עזה. אמרו אליהם, יברי אנוכי, את השם אלי השמיים, אני ירא אשר עשה את הים לידי עד השם. ראו אנשים יעד עובב, ואמרו אליו, אתה רצית, כי ידעו אנשים כי לפני השם הוא בורח, כי יהיה להם. ואמרו אליו, מה נעשה לך בסוף כאן מעלינו, כי היום אתה מסתובב, ומר עליהם, טעו ובטלו מן הים, וישתוק מן הים עליכם, ויודע אני כי בשביל השר הגדול הזה עליהם. אך תראו אנשים אשר מן הים, אין למשל ולא יכולו, כי הים הולך מסביר עליהם. ויגעו אל השם ויאמרו, אנא השם, אנא נוצא בנפש העיר הזה, נכנסת אלינו גם נקי, יצא השם כאשר נכנסת עשיתה. ויצאו את יונה ויגעו אל הים, והים עוד היה מלאכו. ויראו אנשים מן הזדולת, השם, ונבחו את זה לך השם, ויתנו את זה. טוב, אז מה שמתרחש בפרק הזה זה שיונה יורד לסביבה, בורח ובסוף נזרק לים. אבל מה שמתרחש בפרק הזה זה לא הנושא של הפרק. נכון? יונה פה הוא דמות מאוד שטולית בסיפור. נכון? הוא לא כמעט לא מופיע כאן. כן הוא מופיע, הוא יורד לסביבה ומתה ומוציא לו שהוא ירד אלוהי השמיים ואלוהי הארץ. אבל הוא לא פועל פה, הוא לא עושה כלום. מי הדמות הדומיננטית פה בסיפור? פה הנושא של הסיפור, מה אתם אומרים? המלאכים. נכון, המלאכים הם העיקר. זה הנושא שלהם. את יונה עצמו נפגוש בפרק ב'. פרק ב' זה פרק של יונה. עכשיו אני רוצה להגיד את זה פה עוד מבנה מאוד חשוב של הספר כולו. עכשיו אני נכתוב את זה, אבל נראה את זה גם בהמשך יותר. הספר הזה לא נוצרה מאוד לא מבייקת. נכתוב פה כשיהיו עוד זה. לא מבייקת. בסדר, בסדר? בספר יש ארבעה פרקים שבנוי בצורה מאוד לא מקבילה. שני הפרקים הראשונים, א' וב', מתרחשים בים. בים. פרק א' מתמקד במלאכים, ופרק ב' מתמקד ביונה. בסדר, ויש השוואה מאוד גדולה, ואחרת, ומה שקורה במלאכים, מה שקורה במלאכים, ומה שכמעט לא סיפור. זה א' וב'. ג' וד' מתרחשים בנדבה. רגע, הים איפה? בים.
שני הפרקים מתרחשים בים. אחד הראשון זה הדמות מובילה, זה המלאכים, זה הבסיס של הפרק, מה קורה למלאכים, מה המלאכים עושים, והפרק זה מה קורה ליונה בים. זה הקריאה הראשונה, פעם ראשונה שיונה נשלח לנינווה, בקריאה הראשונה, שני הפרקים הראשונים. הקריאה השנייה, שפעם השנייה הוא נשלח לנינווה, אחרי שהוא עשה מקריא אותו, אז שוב יש לנו שני פרקים, ששוב מתרחשים לשניים. שני מתרחשים בנינווה, אחד בטרם מה קרה בנינווה היוזמה, כן, אנשי נינווה. מה קרה להם, כשיונה הולך ואומר להם, עוד 40 יום נינווה נפחת, איך הם רואים חברים מסובה? יש עניין המלך בתרגים האלה, שהוא נפלא שם? לא שאני אראה. ובפרק ד' שוב, הדמות המובילה זה יונה. זאת אומרת, יש פה ממש הגבלה מאוד, הספר מובילה בצורה מאוד מובילקת. שני פרקים בים, שני פרקים בנינווה, שניהם, כל פרק מביא אחד השני, המלאכים מגבילים מיונה, השני מגבילים מיונה, ויש לנו כמובן קשר ככה. המלאכים והשני נינווה, לבין יונה בהשפקות הראשונה, יונה בהשפקות השנייה. כתוב כל הקשרים אפשריים, את הפרקים האלה, גם ככה וגם ככה. הבאתם בערך את הרעיון. זה ברור בערך. זה מאוד יפה לראות את זה, כשנראה שהסיפורים ממש מגדירים, זה אפשר ממש ממש. אבל הסיפורים שווים. אני אנסה לעמוד על המאפיינים השווים של הסיפור. סיפור אחד שקורה בארבע צורות שונות. כל אחד מגיעים לזה אחרת, כל אחד יש לזה השלכה אחרת. אבל זה בעצם המבנה של הרב. אני חושב שהקבלה בין מה שקורה למלאכים בים למה שקורה ליונה בים. הקבלה הכוונה היא, יש קטעים שווים, קטעים שונים. כשאני משווה שני דברים, אז יש בסיס של השוואה ויש גם שונים. נכון? יש הקבלה מאוד גדולה במה שקורה לאנשי נלווה ונלווה, למה שקורה ליונה ונלווה. יש הרבה השוואה, זה עובדה הרבה שונים. וגם ככה, המלאכים מאנשי נלווה מתנהגים באופן דומה, כי זה הרבה דמיון, אבל יש בין גם שונים. יונה הפעם הראשונה מתנהג כמו יונה הפעם השנייה, יש הרבה דמיון, יש הרבה שונים. בסדר? הספר בעיה להשוות, כאילו עבדת בכלל, היורים אלה בינה. אז צריך לקרוא את הספר ולא אותם כמבנה אחד. אתה דיבר יותר שנדבר על זה, שנרחיב את זה, רק נמצא אותך לבנה הקטנים. בסדר? אז לא נראה מה קורה כאן עם המלאכים. אמרנו, יונה פה יורד לרציתי הצפינה ונרדם, מתחילת שיער גדולה בים. אני רוצה לעקוב כאן אחרי מה שקורה למלאכים. בזה אנחנו קוראים אותם כזה דמות משנית. הם נגרו מאוד, ואחרי שיונה הסביר להם שזה כל הצער הזה בשבילו, בגללו, אז הם זורקים אותו לים. זה היה כאילו שהם רק הדרך הטכנית להוביל את יונה אל הים. משהו מאוד משני. אבל האמת שהם מוקדים אחרי הפרק, ורואים שהם הדמות הדומיננטית פה, המלאכים. קורא איתם משהו, קורא איתם משהו עושה את זה. זה לא שאחרי זה, יש רק שהם זרקו את יונה אל הים וזהו, ונגמר את התפקידה בעולם. קורא איתם משהו, והמשהו הזה מאוד מאוד חשוב לנו. במיוחד שנשווה את החג ביונה. אז בואו נראה מה קורה למלאכים, בואו נראה מההתחלה. פסוק ז', והשם הטיל רוח גדולה על הים, והיה סער גדול בים, והאונייה חישבה להישבר. נתחיל הסערה, איפה הם הגיעו למלאכים? והיו רוב מלאכים, והיזכו לשם אליו, והצילו את הכלים אשר באונייה על הים, להקל מעליהם, ורדה ירד את ירחי התנה והשקעה וירדה. אני רוצה להגיד רגע אחד, אני רוצה להתייחס לתגובה של המלאכים. ויהיו המלאכים, ויזכו של אלוהיו, ויציבו את הכלים אשר עונה על הים להקל מעליהם. יש לו מילה אחת שהוביל אותנו לאורך כל הפרק, שתתאר תהליך שקורה כאן לאורך כל הפרק, וזה המילה ויהיו המלאכים. שלא פעם כתוב ויהיו. מה הראשונה זה פה, פסוק ה', ויהיו המלאכים ויזכו של אלוהיו. פסוק י', פעם שנייה, ויהיו האנשים של הגדולה. פסוק תזני, ראו האנשים מראה גדולה את השם. שלוש פעמים יראה גדולה, מראה של המלאכים. וההבדלים ביניהם בעצם יבדלים יעזור להבין את התהליך שקורה כאן. דבר ראשון מה קורה, ראו המלאכים, ויזכו משאל אלוהיו, ויצילו את הכלים אשר באונייה אל הים. זה מאוד מעניין. המלאכים יראים, נכון? קורה כאן סערה, קורה כאן משהו הרבה נורא, נכון? מה עושים? קודם לאלוהים,
המלאכים אנשים ירי שמיים, לא יודע, ירי שמיים, ירי כמוש ובעל, לא יודע, ירי מאמינו, אבל אנשים הם בנים ויראה, בנים ואמונה, הם בונים אישי לנוהר, נכון? לכן זה ממש אפילו משעשע לקרוא את המשך המשפט. ויהיו המלאכים, ויזכו אישי לנוהר, ויציעו את הכלים אשר בעוני אל הים, זה הכל מעליהם. מה זה מוזר? אם אתה קרא בטעת, אנחנו לא עשו את זה מיידית של הראשונים ששש נראה בים ישר פונים לאלוהים, נכון? זה, כן, הוא יוצאו ישועתנו, הוא עזרתנו, לא שאני אעלם אלה בדיוק, אבל מישהו הזה, הפסל הזה, לא דפים כן, פונים לאלוהים, אז נוזר עיקר מחר אתה בזה לסוף עושה לשנה, מה אתה מתאים את הגיונים עליהם אחר כך? אם זה הפוך, אני לא יכול להבין את זה, הם מתאים את הכלים מהים שזה לא עבר, אז הם פונים לאלוהים, לא אפשר להבין. אבל אם כל יום קוראים אלוהים, איזה מעשה שנראה שבוע, איזה ביטחון ב... לא באשם, ביטחון באלים שלכם, כל הכבוד לכם, תראים לי, את אלים, נהדר. אבל אחרי זה גם אומרים לשני העולם, אתם נזרוק את הכלים עליכם. אז מה יחס כל ההיראה הזו? הם נראים את האלוהים שלהם, ראו מנחים על איזה כוש אין אלוהיו, איזה סוג יראה זה בדיוק? מה יש בהיראה הזו? זה עבוד חשובה שנצא לברות פה, יש לך פרק. יראה שלא מונעת מהם להטיל את הכלים אשר בונה אל הים. כנראה שסוג היראה הוא קצת אחר. עוד שאני אצא להטיל את זה, אבל בואו נגח לנו שיש תופעה עליו. ויונה ירדה לי עתיקה הצפינה והשכב היום. ושב אליו המחבל, ואומר לו, מה לך נמזב? קום קרא אני לא הולך, אולי יתעשן האלוהים לנו, ולא נובד. מה עונה יונה לרב המחבל? לא כתוב, נכון? הוא לא ענה. למה הוא לא ענה? טוב, לא ענה, למה הוא לא ענה? הוא ישן. כן? טוב, זה מנגדם. טוב, זה גם תורג גם מעט להכות גם. אבל לכאורה לא כתוב שהוא ענה ברב החובל. אפשר להגיד שלא אמר להגיד, אז הוא לא ענה. חושב שהוא ענה ו... חושב שהוא ענה ולא חושב, מה הוא ענה? אני רוצה קצת לשאול את הסדר של הפסוקים ולפי זה עוד הוא כן ענה לי עונה. אבל לפני כן בוא נראה מה בדיוק אמר הרב החובל ליונה. והם אומרים, מה לך נדאר? קום קרא אלוהיך. הרי כולנו פה קוראים לאלוהים שלנו, כל אחד לאלוהה שלו. אז קום קרא אלוהיך. אולי יתעשת האלוהים לנו ולא נובן. זה נקודה מאוד חשובה. מה זה אולי יתעשת האלוהים לנו? מה זה יתעשת? יתעשת, אולי כדאי. זה בכלל השורש הזה, עין שיטה. לא מופיע כמעט בתנ"ך, כמה פעם אחת. אז התעשת האלוהים לנו. אנחנו משתמשים בביטוי הזה, להתעשת, כאילו, תתעורר, נכון? להתעשת, כן, סמלית, כן, מתעשת ראשון, אבל זה בעברית המודל שלנו. זה לא שאני אגיד, אלוהים שהוא התעשת, מה הוא נרדם פתאום? כן, גם באמון, גם בתפיסה האלילית, אבל יש את אלוהים. התעשת מופיע בתהילים, נכון? ביום ההוא, עבדו אשתו נוצר. זה המקום היחיד שמופיע עוד עכשיו שזה עין שמיטב שאנחנו מופיעים בתור של עתם עמדו אשתו נוצר עמדו את הפסוק של שניום ביום ההוא עובדו אשתו נוצר התנאי ביום ההוא יובדו כל ההחלטות שלו וכל הקבלות הוא קיבל עצמו הכל נאבד כאילו מזלבן שלנו והבאדם סתם מאבד את האשתונות שלו מאבד את ההכנסות שלו מאבד את השיקול דעת שלו זה אשתונות בעברית אז השם האלוהים זה הפוך מלאבד את האשתונות אולי יתעשת האלוהים, אולי יחליט האלוהים לנו, אולי יתעשת לנו, אולי יעזור לנו, אולי יתעשת לנו. כלומר, אלוהים אולי יתערב עכשיו לקרוא לנו. תקרא לאלוהיך, כי האלוהים הזה יכול לעזור לנו, שלא באמת. ופה אנחנו נכון קצת יצאנו טיפה את התפיסה שאיתם מגיע הרב החובל, ואולי גם המהלכים אחר כך. יתר הרב הים, צעה גדולה מאוד, עונה חשובה וישתר, מה עושים? קודם אלוהים, למה קודם אלוהים? כי אלוהים יכול להתערב פה, יכול להציל אותם. יש איזה אל, לא משנה מה שאתה מאמין בו, לא משנה. אבל יש איזה אל שיכול לעזור לך. האם האל הזה קשור לצערה? לא בכלל, יש צערה. יש צערה ביד. מי יכול לעזור לי? כל מיני צורות אני יכול לעזור לי. אני יכול לזרום את הכלים לים. זה עוזר, הסמיה יותר קלה, היא פחות טובה. אני יכול לעזור את אלוהים, שיעזור לי. זה לא אחד במקום השני, יש כל מיני כלי עזר בעולם, יש כלי עזר חומריים שיכולים להציל את הספינה ויש כלי עזר אלוהים
יש אל, שאם אנחנו נתפלל אליו, נקרא לו, הוא יעזור לנו, אז הוא יסיר אותנו. הוא יתערב פה. יתערב בצרה שיש כאן. יש צרה ויש אל. האל לא מתערב אם אתה לא יתפלל אליו. תתפלל, הוא לא יתערב. הרי האל הוא יכול, הוא יכול להשת את הצערה הזאת. תתפלל אליו. אולי הוא מתעשת. צריכים להגיד פה את התפיסה האלית שאתה מגיע המלאכים. שיש אלוהים בשמיים, ודאי. לא שאני אתה קוראים בדיוק. הוא יכול להתערב, הוא יכול לעזור, שהוא לא עובד. אבל הוא חיצוני לכל מה שקורה. כן, תקרא, הוא יתערב. כי באמת, יבוא, כן, בסדר. אז למה חובר שואל, למה אתה לא קורא לב? אולי קשת לבין, אבל לא עובד. ואז עובדים את רב החובר, ואת האמת יונה, ועובדים איתו למה הכי, עשו קצת. והוא שראו, נכו ונפיל הגורלות, ונדעה, בשני המעל, לא קראו, אפילו גורלות, ואיפול הגורל על יונה. אני כבר אגיד עכשיו איך אני רוצה לקרוא את הסדר של הפסוקים, זה משהו יותר טכני, אבל הוא פשוט להסביר את מה שקורה כאן. פילים, איך אתה מזמת אותה רב החובר? רב החובר שואל שאלה יונה, יונה לא מגיב, או מגיב ולא כתוב. פתאום המצלמה עוזבת את רב החובר, ועוברת למלאכים שמציבים בו רק על השני. כאילו, באמצע קסם את הסיפור. מציבים גורלות, ואיפה לבוא על יונה, מה זה פעמים יונה? אני אומר לך, תגיד לנו, בשביל לגיע הרעה הזאת לנו, מה מלאכתך, מה עצבו, מה עצבו, מה עצבו, מה עצבו, מה עצבו. מה שאני רוצה להגיד, לא כל כך הכרחי, אבל אני נראה יותר מסתדר, שזה לא שרב החובר דבר יונה, דבר הסיפור הזה, ועכשיו עוברים למלאכים, אלא שאני רואים ביחד. רב החובר, רק אלה יונה, מה אתה נרדם, תחיל להתפלל. ובקביל, המלאכים, מציבים גורלות, ויוצא יונה, ואין לו מציב יונה, וגם לא צועקים יונה. מה לך נזם? אבל מה לך נזם? מה מהצליחה? מה אין לו? כבר כולם ביחד, בספינה עכשיו הוא כזה מדיר. רב החובר בא ואומר, בוא תתפשר, בוא תתפלל, אולי תשת אלוהים. והמלאכים, בעקבות התארת הגורלות, באים לראות מה כן, בוא, תגיד לנו מה קורה. ולשניהם עונה עונה תשובה אחת. שאינו עונה להם, או יאמר עליהם, עברי הנוכי, את השם עליה שמיים, את השם עליה שנתת לסיים את הים בשער, הוא עונה לשניהם. לא רק למלאכים, אלא גם לרב החובר. אז המשפט הוא עובר, עונה לשתי התביעות כלפיו, גם של רב החובר וגם גם של המלאכים. זה מסביר, לא לאחר את רב החובר נעלם פתאום מהסיפור, פשוט חלק מהמלאכים. אחר כך הוא מצטרף אליהם ביחד, זה קבוצה אחת. בשאלה היונאי, הפיצו, רב החובר אמר משהו אחד, המלאכים משהו אחר. אבל התשובה של יונאי היא תשובה שעונה לשניהם. מה, אני רוצה להגיד עוד הערה אחת גם על המלאכים פה, מה זה הגורלות האלה? זה ידע בשביל לעזות לנו, אפילו גורלות יפול לגורל עליונה. עכשיו יש משהו קצת מוזר, נכון? אתה אפיל גורל בשביל לדעת מי השם בהצלה, נכון? אתה אפיל גורל, איך עשו גורל, לא יודע מה, כתבו את השמות של כל מקרי הספינה על פתק, ירברו בזה, וכל מה שעשו אחד. ככה עשו גורל, או זרקו קוביה, לא משנה, נכון? ויפול לגורל עליונה, מה זה אומר? הרי זה ברור שאם אתה שולק פתק אחד מהכובע, מי זה יש לך? מה גורל זה אומר? מה גורל זה נלמד? ברור שתשתוק מישהו. זה מצחיק, נכון? איך גורל זה מוכיח משהו? ואז הם עושים לי רע, להגיד לנו, מה שלמי הרע הזאת לנו, מה, כי אם הם יגידו, הרב נראותי, הייתי נראים את פתק אחר. מה זה אומר? אבל זה כן למה. שמה? כן, במקרה, זה היה נכון? נכון. אז יש פירושים שרוצים להגיד, שכן, שכולו כך הם קוראים, כתוב, תגור ונפיל הגורלות, אבל ברבים. אז מתארים את זה שהם כאילו פעם כך הגורלות, לא פעם יונה. ורבים תפקים שוב, שוב, יונה. יונה עוד לא כל פעם. זה כבר אמר להם משהו. וואו, יש פה סימן משמיים, שיונה הוא הבעייתי, ואז הם עשינו יונה. אבל זה לא נכון יצר הפסוק, כי המילה גורלות שוב כתובה, שוב, כאילו גורלות, ופה הגורל יונה. גורלות וגורלות זה לא ביחד. הייתה עוד סוף, ואפילו גורלות, ואיתות, ואיתלו כל הגורלות עליונה. זה היה הסיפור. אם העיקר זה הרצף, הרבה פעמים, הרבה גורלות, היה צריך לדעת. לא אומר כל הגורל עליונה. או כל פעם נפל הגורל עליונה, כי הוא חסר בו העיקר. אני מרגיש שזה גורל אחד. לפעמים גורלות, גורל זה חלק. נכון? גורל זה לא הגרלה. כשאנחנו רוצים לפרש את גורלות כרבים, אנחנו מקבלים הגרלות. הגרלה זה לקחת המון גורלות קטנים, המון פסקים קטנים, לעבר אותם ולשתות אחד.
כן, אתה רוצה להגיד הרבה פעמים את הפעולה הזאת, אתה נגיד הרבה הגרלות. הגרלה זה אחרי שאתה שושים ואני אגיד, הפקש הזה, נכון? גורלות, גורלה בעברית, זה הפתק, נכון? זה, כן, הכל הגדול, גם מגיעים גורלות ביום כיפור, על השני הצעירים, אחד גורל השם ואחד גורל הזדל, גורל זה הפתק. לא, זה הפתק, זה הכל לחכה, זה לא אומר. גורל זה פתק. אז להפעיל גורלות, אתה רוצה לכתוב על המון פתקים, על המון גורלות, ששמות של כל מיני שעושה סינה, על הרבה, ולשלוח גורל אחד. אז אין הגורלות, לא הרבה הגרלות, יש הרבה פתקים. מבינים אותי? אז אני מתאר לתת פעולה אחת, פעם אחת הם הפעילו את הגורל הזה, את הגרלה הזו. יש המון גורלות, אבל הגרלה אחת. ונפל הגורל היונה. למה אני מנגיש את זה? כי אני חושב שבתפיסה של המלאכים פה, כמו שאנחנו נראה, הם לא חפשו מהשם ואיזה רבן משמיים שכל פעם יצא איתי עליונה. הם הפעילו גורל בהגיעה שברור שהגורל יפול על מישהו ותשלו אותו. למה? הם לא חפשו מהשם בצערה הזו. וכל התפיסה אומרת שאין פה מישהו שהוא השם. יש פה צרה נוראה. וצריך להפעיל את זה על מישהו. המילה באשר למי הרעה הזאת ושל מי הרעה הזאת היא לא מבטאת מי השם בזה, או שאני אוכל לך את זה בהמשך. מי השם בזה? מי גרם את כל הצרה הזאת? אנחנו לא חפשים מי גרם. אתם אומרים, יש פה צערה, יש פה צרה, צריך להפעיל את זה על מישהו. כן, למי הצרה? כלומר, מה הוא מי? מי הקורבן שלנו? מי צריך לתפוס? ולא יודע, הוא צריך לשאול את המחיר, לא יודע מה צריך. כמו התפיסה שאומרת, יש צרה, צריך לחפש פתרון. או לקרוא לאלוהים, או לזרוק את הכלים, זה אותו דבר. כן? אני בעיקר רוצה לצאת מן התפיסה שיש סיבה, שיש סיבה לסערה, שיש סיבה לצרה, שיש אלוהים שגורם בצרה. זה המלאכים לא מבינים. המלאכים מבינים שיש פה צרה, וצריך לתפוס מישהו שהוא היה קורבן לזה. אז זה לא יכול להפיל גורלות, אבל אני חושב שזה לא רוצה לב. כי אתם יודעים, מה שואלים המלאכים בתגנה, ומה הם לא שואלים אותם. והם אומרים לנו, תגיד לנו, אשר למי הרעה הזאת, לנו, מה מלאכתך, מה אני תבוא, מה ארציך, ואיפי זה עם אתה? ארבע שאלות הוא שאלים אותו. כן, ארבע שאלות של דיון. כן, מלאכה, וצבא, ואין ארץ, ואין זה עם. אבל מה הם לא שואלים אותו? מה עשית? מה זה, למה? הם ישאלו את זה אחר כך. זה דיון. מה זאת עשית? זאת שאני יודע. אבל עכשיו לא שואלים אותו, זה השאלה המסיסית. אם אתה גורם לסערה, מה אכפת לך זה, אין את זה עם, תגיד מה עשית? סימן שהם לא חוצפים השם, אין השם, יש הערה, יש הערה, מפילים גורל, אפשר לתפוס אחד ולהקרים אותו לאלוהים, לא יודע מה, לשחוט אותו, וזאת פגעה, לא יודע מה, לעשות לו, ואז איכשהו זה ירצה את הצערה, לא יודע, יש כל מיני דרכים להשקיף שערה. אין השמים בצערה, ואלוהים לא קשור בצערה, הוא יכול לעזור אם הוא יוצא להתערב, אם יתעשק וירצה להתערב, כן? אז צריך להתמודד עם השערה, ובאים לראות, אתה תלמד את זה, אתה אל תבוא גורש, אתה צריך לשאול את זה מחיר על השערה. ואז יונה אומר להם משפט חשוב, שאולי הופך על כל השיחה. ויאמר להם, עברי אנוכי, את השם אלוהי השמיים אני ירא, אשר עשה את הים ואת היבשה השם. עוד פעם, מה ענה יונה על השאלות? ומה הוא אמר? שאלות הוא אבא שלו. מה מלאכתך, מאין תבוא, מה ארצך, ואין מזה עם אתה. אז מה מלאכתך הוא לא ענה, מאין תבוא, גם לא ענה. הוא אמר עברי, אבל לא אמר ארץ ישראל. מה זה מאין תבוא, לא יודע, אולי הוא לא שומע, מונוסים בספינה, לא יודע. לא היה רישום בזה, אבל כן. מה ארצך, אבל מה מלאכתך, אין מזה עם אתה. זו התשובה היחידה שהוא אמר. אין מזה עם אתה, ואין מזה עברי אנוכי, נקודה. אבל מונוסים עוד שני לזה. עברי אנוכי, א', ואת השם מנוי השמיים אני ארא, שזה מאוד מעניין, למה הוא אומר את זה? לא שאלו אותו מי אתה ירא, נכון? למה הוא אמר את זה? אני לא ירא, אני לא ירא. לא שאלו אותו, אבל. שאלו אותו, תענה. תביא אנוכי, ואת השם מנוי השמיים אני ארא. למה אתה אומר את זה? לא שאלה אותך, זה איזשהו... מצוין, נכון? למה, אבל אמר לו, הוא קראי אלוהיך. הוא היה שקר אלוהים, עונה לו יונה וגם מלאכים. לא, אתם לא מבינים כתובי את התפיסה שלי. אני עברי, ואת השם הזה היה שם אני ענה, רגע, זאת התפיסה חשובה,
אשר עשה את הים ואת היבשה. זה תוספת ממש מיוצרת, לא רב החובב ולא המלאכים שאלו על זה, אבל זה מה שהשיעות החידש להם. האלוהים שאני אראה אותו, שאתה רוצה שאני אתפלל אליו, הוא עשה את הים ואת היבשה. זה חידוש. כי כל האלילים האחרים, אני לא יודע אם עשו אותם עליו, לא עשו אותם עליו את הים ואת היבשה. איזה כוח גדול מאוד, איזה כוח על טבעי. תבנה לו פסל, תתרבה לו, תקריב לו את הבן שלך והוא יעזור לך, יתרבה בשבילך בעולם. יש שערה בעיניים, אין בעיה, תתפלל לאל שלך והוא יעזור לך. מה זה אומר שהאלוהים שאני אראה בו עשה את הים ואת היבשה? שהוא עשה את הכל. הוא עשה את הים והוא עשה את השערה הזאת. החידוש שלי, מה מחדש כולנו להם, מהלכים הוא מדהים. אתם מתפללים לאל כדי להציל את זה מהשערה, אתם לא מבינים, האל שלי יצר את השערה. כל ההתגרות צריכה להיות אחרת. לא איך מעוררים את האש שהתפשט ויחליט לעזור לי עם הצעה שהתקרתה לי כאן, אלא האש היא לא מטרה הזו. הוא נפש את הים. הוא עושה את הצעה הזו. אז שאלה צריכה להיות אחרת לגמרי. אז זו צריכה להיות אחרת לגמרי. זה תשכח את זה של האלים. זה תשובה גם לרב החובל וגם למאחים. אתם מבינים גורלות, אתה אומר להתפעל לאלוהים, להרף פה בסיפור, זה לא כיוון לך, הוא נצר את הסיפור. אז הכל משתנה פתאום. חשוב את הפסק הבא, אנחנו בנוי, הוא חפה, זה סוכיון. ויהיו האנשים נראה גדולה, ואמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים, כי מלפני השם הוא ברח, כי יגיד להם. פסוק הזה, כולו הפוך. נכון? פסוק הפוך. ויהיו האנשים נראה גדולה, למה? ואמרו אליו, מה זאת עשית? למה אמרו לו את זה? כי ידעו האנשים, כי מלפני השם הוא ברח. תראים איזו, כי יגיד להם. נכון? וכאילו, אתה מוציא לפרטים, כאילו שכחת להגיד את זה. איך אתה מבין אותו כבר רבוך? ויאמר להם יונה, אני בורח, ואז אמרו להפכים, מה עשית? תוסיף לעשות לו על הסיפור הזה, נכון? ויאמרו להם גדולה, מה עשית? מה? כאילו, כאילו שיאמר להם, מה? ואני תגור להם, כאילו גילה. שאו שאני מבין אותו הפוך, נכון? אתם מבינים אותי? למה זה ככה? למה זה ככה? כי מה פשוט מדגיש בסדר ההפוך שלו? מה שקרה בפורה זה הסדר ההפוך. הוא אומר, תקשיבו, אני בורח מהשם. שאלו, מה אתה עושה? אינם, מה אתה עושה? אתה יכול לבוא. אבל מה מוגדר בסדר ההפוך? תראו, סליחה. תראו, אני אמרו, אני אמרו. למה הם ירו? זה בסדר למה. כי הם הבינו שהוא בורח מהשם, הוא סיפר להם את זה, אז הם הבינו שהוא בורח, ואמרו, מה עשית? איך אתה בורח וכו' וכו'. זה אחר כך, אבל קודם כל, התחושה הראשונה, היו רואים שבירה גדולה. אני מחפר את זה לפסוק הקודם, כן, ויום אליהם, כי בין הנוכי זה לשם הרי השמיים, אני אראה, אשר עשה את הים ואת היבשה, היו רואים שבירה גדולה. הם יראו יראה גדולה אחרי אותם משפטים, שאני אגיד לך אותה עוד שנייה, שהוא אמר להם, הוא מורח וכל זה, אבל החוויה, וואו, שיר זה ממש לגמרי. זה הפעם השנייה שכתוב יקרא. פעם שכתוב, ויהיו המלאכים, ויזכו שלו אב. הם אפילו לא יראו את האלוהים, בפעם הראשונה. ויהיו המלאכים, מה הם יראו בהתחלה? מהשערה, זה נורא, נכון? אז לא פעם זה לאלוהים. אלוהים יכול לעזור לנו, העזרון החיצוני הזה. פתאום, ויהיו אנשים נראה גדולה, מה הם יראו? זה שהוא בורח או לפני שהוא בורח מהאלוהים הזה. את אלוהי השמן אני אראה אשר יצא את הים ואת היבשה, ויהיו אנשים נראה גדולה. יש משהו אחר לגמרי. ואז התברר שהוא בורח, ואז התברר, ואז שומעים אותו. אנחנו רוצים שיבואו בסיסים אחר כך. קודם כל חוויית, יש פה חוויה שמטלטלת, פתאום עם איזשהו מלאכים, עם משהו אחר לגמרי. יראו, יראו נראה גדולה. ואז שואלים, מה זה עושה? פתאום התברר שיש שערה בים, והיא לא שערה שצריך איזה אל שיתרב, אלא האל יצר אותה. הוא עשה את הים. הוא יצר את השערה. ואני בורח ממנו. אתה ריגש את האל שלך. יש סיבה לשערה הזו. פתאום השאלה, יש משמעות לשאלה, מה שאתה עשית? איך עושה דבר כזה? בגללך יש שערה. עכשיו המילה בגללך לא הייתה קיימת, מה זה בגללך? כי יש שערות, כי יש שערות ככה זה. אתה רוצה לצורך את הדבר הזה, אתה יודע, אני אצלה אלוהים. פתאום כשכל האלוהים משתנה, אז השאלה בגללך היא מאוד חשובה. מי שעושה את השערה הזו? אומרים, אני אומר, כן, אני בורך מהשם, והוא עשה מיד, והוא עד ברור שעכשיו הוא עושה להתגיעות. אז אתה לא אומר, אם זה האלוהים שלך, אם זה התפיסה החדשה שקיבלנו שם, איך אתה שדבר כזה, מה אתה עושה את זה? עכשיו, אני רוצה שאלה הזאת.
אז הכל משתנה. יש אלוהים שהוא יוצר את השערות. אבל זה לא מספיק. בואי יאללה. והוא עולה, מה שעשית? והוא לא עולה להם. חוב אמור לא עולה להם. עכשיו שאני שאלה אחרת, זאת יודעת לי. והוא עולה, מה נעשה לה להשתוך הים מעלינו? שהים עולה ישראל. ומעלה, סעודי ועתלו לי לים, להשתוק הים מעליכם, כי יודע אני, כי בשבילי הסדר הזו לזה עליכם. אז תראו האנשים להשיב אל הים ולאכולו, כי הים עולה ישראל עליהם. תראו את השם ירמו, אנא השם, אנא נוצר מי שאי לזה, אל תראה לי עונה בקי, אתה השם את השם חפת עשית, ועסקו את יונה, ותראו אל הים, ויעמוד הים ואיתה. תגיד המלאכים הכירו סוף סוף שיש אלוהי הים ואלוהי הירשה, יש מי שעשה את הים, יש מי שמנהל את הים, מי שיצר את הסערב, הוא צריך להבין למה היא באה. אבל בוא נראה תגובה של המלאכים. כן, מה הם אומרים? אמרו אליו, מה נעשה לה? להשתוק הים מעלינו. יש לו מילה שחוזרת על עצמה המון פעמים. איזה מילה? פסוקים שמתי עכשיו. חוזרת אפילו בצורה מאוד בולטת. לא, נעזור. אמרו לה, מה נעשה לך להשתוק הים מעלינו? כי הים הולך לסוריות. הם עליהם, צולים אותם אל הים, להשתוק הים מעלינו. נכון? ויסתרו אליה, כי הים הולך לסוריות עליהם. ועשו לי כתם, יתנו לו לים, הים עוד הים מדע פה. הים, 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 הים. נכון? מבקשים? מה? עכשיו, דבר ראשון, אני אמרתי להם שזה לא הים, אבל אנחנו בוחים, אנחנו בוחים, כן? אוקיי, קיבלנו, יש אלוהי הים, ולצאת הים את השערה, ובגללך השערה הזאת, אז אתה תפסור את הבעיה. אבל אמרת, הוא אין לי בעיה, אני יודע מי שאלה אני, כי בשבי השערה הזאת עזר לכם, אתם צריכים לזרוק את הבעיה. אבל בואו נראה מה מתכוונים המלאכים לעשות, מה הם מתמודדים. יש לנו פה בעיה, הים סוער, רוצים לעצור את השערה. ואומרים, ושמעו, שמעו מאוד, כן, מה נעשה לך לך להשתוק הים מעלינו? מה זה להשתוק הים מעלינו? זה ביטוי אנושי מדי, נכון? להשתוק הים מעלינו. ואומר עליהם, שאו לי להגיד לים, להשתוק הים מעליכם. מה, היה מדבר? קרה לשערה, נכון? לא שמע מדי, שערה, שער גדול בים. פתאום דבר שהים מדבר, צועק, התחשתיק אותו, נכון? גם אחר כך, ויצאו את יונה, ויפילו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. הים זועף, הים כועס. זה תראה שפתאום יש לדעי, האנשה של הים הזה, הים מדבר, צועק, צריך להשתיק אותו, הים זועף, צריך להרגיע אותו. מי זה הים הזה? מי זה הים הזה? אתם מרגישים? אני מרגיש, מי זה אתם מרגישים? שהים הזה זה בעצם אלוהים. נכון? צריכים להשתיק את אלוהים. חשתיק את הים. לא תבין, האלוהים שיוצא את השערה. יש פה אל, אמרנו, האל הזה יצא את השערה. בגללך. עכשיו צריך להרגיע אותו. צריך להרגיע את אלוהים, זה שלא תהיה השערה. להרגיע את אלוהים, אז זה נרג על הים. יעמוד אלוהים יזעפו, אז יעמוד גם הים יזעפו. נכון? השערה בים מבטאת את האלוהים, וצריכים להרגיע את אלוהים. אני אפילו רואה את זה קצת, אתה רוצה לבוא כאן להתקין איתי, כן, טעוני והצילוני אל הים. אל הים, אתם רואים? נכון? ויסקו את יונה ויטילו אל הים. כתוב פה אלוהים או לא כתוב פה אלוהים? מה אתם אומרים? רשא אולי, לא יודע. נכון? הים, הים. אתה לא יכול לקבל את זה, אני מרגיש לך שאומר אל הים, אל הים, אל הים. היום אלוהים. יש פה אל זורף. אל זועם, יש פה שערה גדולה, שערה מבטא את אלוהים, הבנו. צריך להשתיק את הים הזה, צריך להשתיק את השערה. אבל לא רק, תזרקו את הים. ותראה את ההתפללים של השם, ויתנו לו השם ויאמרו, אנא השם, אנא נודע בבית שהאיש הזה, ואל תדע לנו דם נקי, כי אתה השם כאשר חפצת עשיתה, רוצים להנסים לבוא את יונה לים, כדי שהים ירגע. הם זורקים אותו לים, ויתנו את יונה ויתנו לו לים, וימות הים מדעפו, ואז כתוב פעם שישית, וזו הנקודה החשובה. ויראו האנשים עד גדולה את השם. נכון? אם היינו צריכים פה, היינו מבינים שהנה הם גילו, כן,
קודם כל גילו שיש אלוהים לים, שעצר את השערה. והם לא גילו שברגע שזרקו את יוחנן לים, הים נעצר. אז הנה, השם הוא אלוהים, נכון? יכירו ולזרקו, יש בטבל, דעתו פה, כתב כעסו. נכון, והיו האנשים יראה גדולה את השם. זו תוספת. בתחילה זה, והיו המלאכים, והזרקו את אלוהים, זה כבר פחדו מאלוהים. אחרי זה גילו את אלוהים, והיו האנשים יראה גדולה. עכשיו קצוף על, והיו האנשים יראה גדולה את השם. הנה, נכון? הגענו למלאכים בימים. אבל לא בדיוק, למה? והיו האנשים יראה גדולה את השם, והזבחו זבח להשם, והיו נדר. מה זה על זבח ונדרים פה? זה חוסף את כל מה שהסבירו פה את כל האל הים שיש לנו פה. מה זה והזבחו זבח להשם והיו נדרים? הייתי מאוד רוצה לפרש והזבחו זבח להשם זה זבח תודה. כן? להכיר תודה להשם שהסביר אותם מהצרה הנוראה. נכון? כמו הזבח והנדרים שיזבח וינזור יונה בפרק הבא. בואו נפשת יחד בפרק הבא, נפשת פסוק אחד. כן, אנחנו נצא להשוות ושתי הפרקים האלה, גם ירדם בסוף פסוק. פרק בין פסוק י' ואני בכל תודה אזבחה לה. אני אגיד לך עובד תודה, אשר נדר כי השלם. הנה גם יונה זובח זבחים ונודה נדרים. למה מה קרה ליונה? זה נדבר פרק בין. משהו מקביל, משהו מאוד דומה קורה גם ליונה. ומה אחרי יונה בקרות זה? זובח זבח תודה להשם ומשלם את נדרה. נהדר. אז אולי גם פה תודה. והיו אנשים נראה גדולה את השם, והזבחו את זה להשם, והזבחו את זה, הנה, הגיעו לירת שמיים אמיתית. לא, למה לא? כי מה זה הזבחו נדרים? מה זה הזבחו נדרים? עכשיו הזבחו נדר? נדר נודרים הם בשעת צרה. כשיש צרה, אתה מודה נדר, כמו יעקב, עם יאי אלוהים, אביב, ושמעי בדרך הזה אשר אנחנו הולך, אז אני אכן את הלב. עכשיו אחרי שניצלתי את הנודרים נדרים? מה זה אומר? זאת אומרת, אם עדיין צריך לדור נדרים, זאת אומרת שעדיין לא יסתיים הסיפור. נכון? והאירוע של מירה גדולה, אם העירה הייתה במה של הנה גילות אלוהים והשם האלוהים, אז היה צריך רק זה בחסודה. אולי היה צריך לדור נדרים קודם ועכשיו להגשים אותם. אבל עכשיו לדור נדרים, זה כנראה משהו אחר לגמרי. מסתבר שכנראה, אם ככה, זה העירה זה לא העירה, וזה פעם זה לא זה, משהו אחר לגמרי. מה הנדרים שעוזרים עכשיו? עוד לא נקיימה הצהרה. למה לא נקיימה הצהרה? כי אל הים כעס מאוד. ושאר היה להרגיע אותו עד יש רק ניסיונה. ומאוד פחדו מזה. מסתם את הים. נכון, נתפרענו על זה. אני אשם, אל נהיה מרוצה את הנפש האיש הזה. ואז נהיה לוהם נקי. כי אתה אשם בשל חפת תעתית. והם זורקים אותו לים. ומי יודע מה יקרה עכשיו? הרגענו את אל הים. היה לי זה אפור, אבל זאת אומרת לי את יונה לימה, אל הים. השרה זה שהם כאילו זרקו את יונה לים, אז על זה טוב שרה? השרה שרה, אולי אין לו מרגע. אני יודע מה יהיה הלאה. רגענו את הים, אבל במחיר של יונה. כן. אם אנחנו מבינים שעכשיו הגיענו מצילה של... לא טוב, נגיע לתפיסה של יונה. הם עמדו, אבל לא מספיק. נכון, לא, אני לא אומר, השר הוא שלי, יאי כועס עליי, תזרקו אותי לים. בסדר, גם אותו ים, אבל זה לא... אני רוצה להגיד מה הנקודה חסרה כאן. האם יש פה תהליך של כתובה? אני רוצה לתת לברר. בכל מה שאומרים פה המלאכים, לכאורה שאמרו להתלהב מה שקורה כאן. הם בכלל השתחוו לכל מיני אלים, וגם לא אפילו לוקחים אלים בהם. ופתאום גילו שיש את השמיים ואל הים ואל הארץ. ופתאום הם מקבלים אותו, ופתאום הם נבלים ממנו, ומשתחווים לו, ומהם... אפשר לתאר את זה, כמו שקוראים זה המלאכים בצורת להליך של הכרה בשם השם, של חזרה בתשובה יותר, נכון? תראה איזה יופי, לאן המלאכים הגיעו. מעברת אלילים, להכיר בשם השם, ולהכיר בתובנות ולהצפח לו זבחים. אבל זה לא תהליך. התהליך הוא אחר לגמרי, זה לא תקופה. זה לפתור בעיות. בטח שלנו שהאל פותר בעיות וזה התערבות חיצונית. יש בעיה, יש סערה בים, צריך לפתור אותה. טוב, אז נערים את האלים שיפתרו את הבעיה. לא, האל זה מה זה שיצר את הבעיה. טוב, אז יש לנו בעיה אחרת. לא עם הסערה, אלא עם האל. נכון? כל עוד האל לא יוצר את הבעיה, אז הבעיה זה הסערה. האל יכול לעזור להתערב, לעזור לנו. חידה שלנו יודע שהאל יצר את הבעיה. אז האל הוא הבעיה. סבב, יש אל, בעייתי, זועק, צועק. זה להשתיק אותו ולהרגיע אותו. עכשיו, איך מגיעים אותו? הוא אומר, תשמע, עשו, הוא כועס עליי, תזרקו אותי לים. מי אמרתי להרגיע, הם פחדים.
אל נוגע בין שהאיש הזה, ואז אין לו דם נקי, הוא רוצחי פה מישהו. אז ירגיע את הים, אולי עם כל בנו אחר כך. בקיצור, האל הזה הוא מאוד מאוד מפחיד. הוא נרגע עכשיו על מיד המגר מחר, בוא נתרוא לדמים. ונדרו, אם נגיע בשלום אל העלייה בשנה, אנחנו נקריב עוד כמה קורבנות. העיקר שתעזרו לנו, שעוד שחת להם. זה אל שנראה. הם הגיעו לתרע באל, אבל זה אל שנראה. זה אל אחרי לגמרי ממה שיונה יפגוש. אז הגיעו פה להכרה, הגיעו פה להבנה מי זה האל. אבל קשה מאוד כל זה חזרה בתשובה, קרבת אלוהים, פתח שלו אהבה, פתח לא של הכרה במה פועל האל, ולמה פועל האל, ומה המטרה, כל זה חסר לגמרי. כן, אני מרגיש שהפרק הזה הוא כולו הסתמה לפרק ב', כי פרק ב' נראה ציונה שנמצא בסיטואציה מאוד מאוד דומה, אבל מגיב אחרת לגמרי, אז אני מתחדד. הפעולה של התהליך של רוב מלאכים הוא מצוין, אבל הוא מאוד חלקי. הוא מגיע ליראה גדולה מהשם. ליראה גדולה זו לא יראת הרום אימות. ליראה גדולה הכוונה היא, יש אל זועף, תיזהר ממנו. צריך להרגיע אותו. צריך לעשות את זה, אז תתקרב שהוא לא יצא את בן שוב, ולעקור לסיבות החוץ שאתה עושה. זה נהדר מה שהם הגיעו, כל הכבוד המלאכים. אבל זה מאוד מאוד חלקי. קשה לקרוא לזה אל תשובה. זה לא תהליך תשובה. זה תהליך שהכרה, ברור אמוני יותר, ברור יותר במי מדהים את העולם, ברור פילוסופי, לימוד אמונה, הכירו שהשם אחד הוא שמו אחד. זה לא תשובה. אין פה קרבת אלוהים, אין פה תלמודים חייפים שיגיד יונה בתפילה שלו, וצעד משחת חיה לשם אלוהים. אתה הצלת אותי, אתה גאלת אותי. זה אין. האל עדיין או אל זורף, שתיזהרו לכם. אבל כל זה רגע לקראת מה שעובר על יונה. זה מתחרון בפרק הבא.